אהלן לכולם. טוב, הסרטון הזה גם עולה ליוטיוב, אז אני עושה אותו פה בתור לייב בקהילה. והולך לדבר קצת על ביטקלאוט. <laughs> <laughs> לפני יומיים שלושה, עדי מהצדד שלי אמרה לי, תקשיב, יש משהו חדש. <laughs> זה כמו ביטקוין, אבל של סושיאל, ואנשים יכולים בעצם לקנות את המטבע שלך. נכנסתי, הסתכלתי, זה היה ביום חמישי. יותר מסכים לי את הזה של אונלי פנס שקרה, רק שבאונלי פנס אני פחות יכול להיות אקטיבי, <laughs> מסיבות ידועות, והעליתי איזה פוסט שקניתי בעצם את טוליקוין, וסתכלו איך זה נראה. עכשיו, חשוב לי להגיד, אין לי מושג מאוד גדול בזה, אני רק נותן לך את הפוטנציאל, נותן את מה שאני כרגע עושה, וזהו. תבינו שאני השקעתי בזה כרגע אלף דולר וב-50 דולר קניתי את הטוליקוין כרגע המטבע שלי כבר שווה 23 דולר הוא היה שווה 3 דולר לפני אה, לפני יום אוקיי זה פשוט עולה יש שם איזה נוסחה כזאת שזה פשוט עולה יש לי עוקב אוקיי אחד שזה בחור בשם יאיר גולדשטיין קראתי איזה פוסט גם עם ישראל אה, קראתי פה סך הכל פוסט אחד ואחד לפני כמה זמן, אני גם לומד, זה ממש דומה לטוויטר, מאוד מאוד פשוט זה בעצם כמה שווה מטבעות של... סורי זה בעצם כמה שווה מטבעות של אנשים אחרים כל מה שאתם רואים שממתין, נגיד אלון מאסק הוא עדיין לא בא בתוך הפלטפורמה אוקיי, okay, פלטפורמה הזו שנייה אני אראה אותה הוא בעצם יכול ברגע זה Uh, יש לו מלא עוקבים כמו שאתם רואים יש לו כרגע 370 מטבעות בסירקולציה ועיקרון זה <laughs> זה כמו איזה משחק כזה uh, יכול להיות 1500 אם אני לא טועה הטוטל uh, value שלו בכסף uh, תעשו 67 אני לא, הוא אמור להיות שיהיה לו בערך מתוך זה 10% מתוך המטבעות זאת אומרת צריך להיות לו בערך 37 מטבעות תעשו 37 כפול 70 אלף דולר, <laughs> זה מה שיש כרגע <laughs> לאילון <להין laughs> מאס <laughs> בחשבון, אמיתי, אוקיי? Okay? Uh, וזה בעצם ה-market value שלו. שוב, אני לא <laughs> כזה מבין גדול בזה, כן? אבל יש פה כאלו שכבר נתנו להם את האופציה, וזה גם איזה משפיען בתחום הקריפטו, שהוא תחום שאני לא מעמיק בו, והוא כבר uh, בעצם הצטרף לפלטפורמה, אוקיי? Okay? זה איש עסקים כאילו, די חזק. ויש פה בעצם עוד כאלו, אם אני אעשה weekly וויקלי, אתם תראו פה כל מיני סלפס שבעצם חלקם כבר הוציאו אותנו בעוד שלהם וחלקם לא, הנה מג'סטין ביבר, הוא עדיין לא יצטרף אבל אני יודע שהוא כבר שווה כסף בוא נראה פה מישהו שהוא יחסית גדול והוא כן יצטרף, דונלד טראמפ גם יש פה אה, פעם, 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 פעם. או הנה עוד סוג של שאני לא מכיר אותו אישית טריפטו פאנק, קו פאונדר על וג'ימני, פרינספוס, אוף יש בחור מעניין, יש פה כמה שפשוט אימצו את הדבר הזה והם הולכים על זה בכל הכוח, שזה מעניין מאוד, עכשיו תבינו, גוגל טרנדס מבחינתי אחד הדברים שמשתמש בו הכי הרבה מי שלא מכיר, גוגל טרנדס, הוא מראה לטרנדים בעולם, זה אחד הדברים שבעצם הכי בטוחים לזהות טרנדים, אתם כותבים בעצם מזהים את הטרנד אז הפלטפורמה התחילה ממש לא מזמן מבחינת הטרנד שלה, אני לא יודע מתי היא הוקמה, אין לי מושג, כנראה שהיא הוקמה לא מזמן, אבל לי היה נדמה שזה הוקם לפני שלוש שנים משום מה, ו... והסיבה שזה היה נדמה לי, בגלל שכותבים ביט... ביטקולט קוין פרייס, אז יוצא המטבע הזה. עכשיו מה שאני הבנתי, שבעצם המטבע הזה הוא אותו דבר. <laughs> אז נכנסתי לפה, עוד הראתי את זה כאילו. נכנסתי לפה, נכנסתי לפה, ואז עשיתי נגיד 30 יום אחרונים, או שלושה חודשים אחרונים, והדבר המצחיק, אתם רואים, המטבע הזה לא היה שווה כלום, והוא התחיל לקפוץ, התחיל לקפוץ, כי כמוני עוד אנשים חשבו, פשוט הם קנו אותו גם, כי הם סוחרים אז הם קנו את המטבע שכאילו זה, אז אני ממש לא ממליץ לקנות את זה, כי סביר להניח שברגע שיגלו אז זה ירד. כמו שאתם יכולים לעשות את מזלכם לראות אולי כמה עוד מפגרים יקנו אותו, אבל זה בערך כל מה שאני יכול להגיד לגביו. הוא לא מופיע פה, המטבע בזה. כרגע המטבע שווה 163, זה עולה כל הזמן. בעצם כל הזמן שנוצרים מטבעות אז הוא גם עולה. ככה זה בערך עובד, יש פה כאילו, תסתכלו קצת על כתבות, אני השתפתי גם איזה כתבה, הנה, זה מסביר פה איך בעצם זה עובד, כל הסירקולציה, יכול להיות מקסימום 1,280 מטבעות לכל אחד, ואז המחיר מטבע שלכם יגיע ל-78,000 דולר, שזה הכי הרבה שיכול להיות, כל מיני חישובים, אוקיי? זה עד לפה. Uh, חשוב לי להגיד, זה לא המלצה לשום השקעה, לא המלצה לכלום, אבל בעולם שיש דברים כמו NFT, שזה טוקנים וירטואליים ויש ביטקוין, שתכלס כאילו זה פשוט אנשים הביאו לזה שווי, אז uh, זה פשוט סיכום מחושב, אני לפני חמש שנים בערך ידעתי על הביטקוין, הייתי עסוק מדי, הייתי בתחיל דרכי, עשינו אפילו איזה אפליקציה, קראתי קצת ביטקוין, מכרתי קצת ביטקוין ממש בקטנה. בוא נגיד אם הייתי מחזיק מה שהיה לי, זה היה שווה כנראה עכשיו בערך מיליון שקל וקניתי קצת, קניתי באיזה אלף דולר, משהו כזה, אבל זה היה הרבה יכולים להגיד את זה. אבל פשוט לא היה לי זמן להתעסק עם זה, אני חושבת שטויות. היום אני פשוט משקיע בשטויות, סיכון מחושב. פה נגיד שמתי אלף דולר, כי זה סיכון מחושב, כי אם המטבע הזה לצורך העניין המשיך, הפלטפורמה תגדל, זה יהיה שווה עשרות אלפים, אז זה יהיה לי, לא יודע. מעשרות ומאות אלפי דולרים בגלל אלף דולר השקעה. אז ככה אני עושה את ההשקעות האלו, אין לי שום שמץ מושג, יש על זה המון, כמו, כמו כל פלטפורמה שעולה, יש על זה המון דברים של הונאה, יכול להיות שזה עונד פונזי, אני ממש לא מפחד מעונד פונזי, כי זה שהוא סוג של סיכון מחושב. אין לי את הזמן לחקור על זה יותר מדי לעומק ולבדוק, אבל מה שכן, כמו שלי, כאילו את זה חשוב לי שתכירו. ואני מתאר לעצמי שכל החבר'ה פה, מי שמתחתיהם, ברגע שהם יראו שהם עושים מזה כסף, הם פשוט יפמפמו את זה קדימה. עכשיו זה לא משנה אם זה עונה או לא עונה, ברגע שהדבר הזה יגדל, גם אם זה יתחיל כמשהו ש... של עונה, אז זה פשוט יהפוך ללא עונה, כי פשוט זה יהיה כלכלי נורא לבעלים, תבינו שברגע שהם נעלמים מהזה, הם פשוט מפסידים את כל הדבר הזה. אז אין לי מושג מה עם זה בדיוק, אבל זה לגבי כל השאלות. את, אני מקליט את הסרטון הזה ב-11.4 זאת אומרת שיש מצב שאתם תראו את הסרטון הזה ותראו כבר שהמטבע שלי שווה יותר סביר להניח, הביטקוין פרייס קולט שווה יותר או שאתם לא תראו את הפלטפורמה הקיימת זה מה שיפה בלקחת סיכון, אוקיי? זה כרגע המצב אצלי אני אשמח דרך כל מי שמצטרף לפלטפורמה שיחפש טוליק תבינו שהצלחתי לתפוס את הניקניים של טוליק בתוך הפלטפורמה כמה זה חדש לדעתי כרגע אני לא יודע אם אפשר פה לבדוק אבל לדעתי כרגע יש פה אני מעריך כמה אלפי משתמשים ברמה כזאת כאילו כי זה ממש ממציאים ראשונים יש פה סרטונים בזה אחד כתב פה הם going all in תבינו שבחור כזה עם 33 אלה קרובים ויש עוד כמה כאלו שכותבים going all in on the future tips, tricks ואת כל הדברים אין לי זמן לראות את השעתיים האלו שזה גם מיותר מבחינתי <laughs> כבר שמתי את הכסף, אבל הוא מסביר פה כאילו לעומק, אתם יכולים לחפש, אני לא ממש מסביר לעומק איך זה עובד. זה בדרך כלל בכל דבר שיש אינטרס, פשוט לאנשים יש אינטרס, אין פה לינק אפילייט, אבל אין פה שום לינק אפילייט. אני אין לי גם שום לינק לשלוח לכם משהו כזה, פשוט תעשו ביטקולט. ומי ש, מי ש, מי שחושב שהמטבע שלי יעלה, אני בודק עכשיו איך אני יכול להגיע למצב שאנשים ישלמו לי. בטוליקוין. עכשיו איך אני יכול ליצור מצב שאנשים ישנו לי בטוליקוין? אני יכול פשוט לתת הנחה על זה, הנחה על מוצרים בשביל ששימו לי בטוליקוין, וצריך להתיעץ מלוא חשבון שלי איך אני בעצם לא משלם על זה מס, כי המחיר של טוליקוין בעצם יעלה או ירד. כל פלטפורמה בעצם מבוססת על זה שמי שאתם חושבים שיש לו כוח, פלוס מינוס, שבעצם לדחוף אותו קדימה. שוב, ואני מסיים את הוידאו. אם זה עונה, קחו בחשבון שזה עונה, אני לא חוקר עונאות, אין לי שמש של מושג, אבל איך שבנויה הפלטפורמה בפשטות שלה, וכבר קפצה ברמות, יש פה אנשים שאשכרה מאוד מובילים בעולם בתחום הזה, שאישרו את הפרופיל שלהם, אני לא יודע מה זה אומר, הרבה שטויות נמכרו מיליונים, אז גם פה יכול להיות הדבר הזה. כל אחד עשית החלטה שלא, שוב, לא המלצה או לא כלום. סתם פשוט כמו חלק מהדברים שאני עושה שזה, קחו בחשבון שלפני שלוש שנים סתם שתבינו כאילו עשינו פה לייב עם רשת שנקראת סטימית סטימית, הרבה יותר כאילו חזקה מה שנקרא, לא יודע אם מישהו זוכר את זה, זאתי, שפה בעצם נותנים ליוצרי תוכן, נותנים מטבעות אין לי מושג מה קורה איתה היום, בואו נראה סתם מנביא איזה סטי מה קורה איתו, אני יודע שהוא ירד מאוד, אנשים שהם הפסיקו ליצור תוכן פלוס מינוס הנה אתם יכולים להסתכל, עכשיו הוא רק עולה עכשיו הוא עלה קצת, הנה גם עלה, הוא עלה 1500% אחוז ב... בשלושה חודשים האחרונים הנה גם היא בעלייה, גם היא בעלייה, תבין שמי שקנה את זה פה בעצם פה הרוויח הרבה יותר מאשר הביטקוין, סתם דוגמה. אבל היא הייתה בשיא כבר פעם קודמת, הייתה הרבה יותר בשיא, הייתה ב-6 דולר. וגם רשת חברתית שמבוססת על, על הקריפטות, בעצם יוצר תוכן. אני חייב להגיד שלא כאבו אותי מדי שינויים. הנה יש פה כל מיני דברים חדשים שצריכים. קוין מרקט פלייסט. יש פה בעיקר הרבה קוריאנים שמתי לב, בכללי, שהם מאוד חזקים לתחום הזאתי. וזה חדשות, חדשות אלטרנטיבית של הביטקוין שאני מכיר וזה הכל, תודה רבה, ביי ביי